תתחיל. מה זה אומר? למה? זה היה גרוע. היא הייתה גרועה? כן. אני זה שגול עולה רק 300. So we started the video before we started we killed some bodies, right? We didn't show it because I didn't take a picture of this, so let's start. Okay, let's them. Okay, and then you do that. Okay. שמן מהפרוך. לא. תלך אחרי תשימו. Thank you. Thank you. Thank you. Retreat. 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 הוא אמר בקוואי. זה שהולכים Thank לבוא, you. שאמור להיות מימין ומשמאל. אבל לפרו מהספרים. אהה. יש מקום בטלפון של הרובלוקס. יש 100%. אושר, מה זה הנקודה השחורה הזאת? לא יודע. מה שאני יודע זה שאני הולך לבוס. בלי הפרעות אני מנסה לעשות. משמאל ראיתי בן אדם. לא. ירדתי זה הבוס. ואני ירדתי. יורי? אפשר להיות 8 כדי להשלים את המשימה. אני יודע איפה אני יכול להרוג בן אדם, אם אני אהיה פה. Watch out. אין אתה רואה תגידי. זה הבוט. הוריד לי המון חיים. הרגתי בוט. I got supplies. אתה הולך לבוס כבר? ורוד. לבוס? למה לא אמרת לי? מה, אתה משוגע? לפח חמש. אני מביא לו, אוקיי? I got supplies. שמע, אני פרטו. אבל למה פתחתי את הדת? ביי. אותם סרטוס. ברוקום. Head toward this point. מי עשה? Watch out.
need ammo. Watch out. יש? Держать. תאמן רק אם יש לי, שאני באמצע סרטון. הבאתי לו חליפה 5 שיהיה איתנו יותר טוב. הלו, היה לו? כן, זה היה חליפה, היה לו סתם. אני הולך לתעלות, בוא. בוא לתעלות. Form up on me. איש! Thank you. אני רואה את העשן Head שלו. towards the mark. Thank you. Watch out. Form up on me. למה אתם רוצים לא לקרוא אותה? אני לא הולך. Form up on me. Form up on me. Form up on me. I'm really sorry. אני יודע למה הוא I'm אמר. really sorry. בגלל שהוא התחיל כבר. הוא הלך? הלו, הנה I הוא need a פה. gun. הוא צריך נשק, הוא אומר. לא, כיף טלפון, תרצור. נכון? אני אביא לו משהו... Thank you. MK כלומניק. מה זה אומר? Form up on me. תן לו, יש לך. Form up on me. Help. סוכו בלח טונה. Watch out. Marked a location. Watch out. Watch out. Watch out. I need medicine. I need medicine. I need medicine. I need medicine. Иди сюда, пистай меня. קיימה. Иди. Watch out. Иди, когда не будет. Кто пистай. Пистай меня. Ой, иди пистай, я тебе. А нет никого. רציתי לו איפה. Thank you. זה במשחק. Watch out. Watch out. Watch out. זה פה, אמא בבקשה לו. למה אני... שנייה, אמא. Marked a location. Watch out. I need medicine. Watch out. אין בעיה, בנסיעה אין לך את זה. גם אתה. Watch out. Marked a location. Watch out. I need medicine. Киши меня, пожалуйста, бей меня. Пустой. Повиты. טוב, אל тиках לי. Меня едет тебе хопьяная. Меня пока. Да, белая. אני לוקח את כל הלול, מה זאת אומרת? И что я сдохну? אתה תרפא אותו, עוד עכשיו. תרפא אותו. Девин. Да. כן. Ой, нет, ты с тобой. I need consumables. חולים וסגולים. כן, אמא. Только не были. Только нам чуть-чуть
О, пешка. Стой, приведите мне. Тебе. אמא, לא אמורים לברך על משהו? Marked a location. אלא מי מברך? יאללה. אמא. וגם אתה עכשיו. נכון, חיל. אני אין להם כיפות, אני אברך. זה לא משנה, אני יכול לעשות ככה. לא, אתה לא יכול להקיף את עצמך. תביא לו כיפה. איפה הכיפה, ברו? ברו? רק בגלל זה. הבורדו התכוון. איפה התיבה האחרונה? תחפש לי אותה. זה אותו ברכה, כל הנאות אותו ברכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שקידשנו וסוכה וציוונו, להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שקידשנו קידשנו בימים ההם בזמן הזה. אמן. הנרות הללו שאנו מדליקים, נרות הללו שאנו מדליקים, על הימים ועל הנפלאות ועל הישועות ועל הנחמות שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו בימים ההם. אתה רוצה להדליק? בימים ההם, בימים ההם, בזמן הזה, נרי, נרי. Form up on me. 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 I got supplies. מה רצה בדמי בראתי אל תחת הפכת מספדי למחול, פיתחת סכר ותעזרני לשמחה, למען יזמריך הכבוד ולא ידום אדוני אלוהי לעולם ועדיך. אמן. חנוכה, חנוכה, חג יפה כל כך. אור חביב, חביב. כוכבים, כוכבים, ילדים מעצבנים יושבים לי על הגב. כך. כך. רגע, אני אביא. לא אמרתם את הנס הפתיח? לא, הוא לקח. שיהיה לכם. איך תגידו על הנרות? צריך לאדם. כן. שני! שיהיה חופש מהלימודים. מה? שיהיה חופש מהלימודים, מה זה? אני אמרתי... שיהיה חופש מהלימודים, מי אמר את זה? אני. ננסה להרוג אותם. ננסה להרוג אותם. אני לא יודע. לא יודע, הבאתי לו דברים. אתה רואה אותו? תגיד לי שאתה רואה בן אדם, אני מחפש. עדיאל, המעיס שלו במקלחת? לירן. הוא במקלחת. תפתח תמיד גידוס. גידוס בזה מקלחת. תשאל אותו.
זריקה תביא לי אחרי זה, תודה. זריקה תביא לי אחרי זה. עדיאל? זריקה, כן. עדיאל? המעיל של אלירז פה? הזדמנה, זה המקום היחיד שעוד נשאר. צבע שחור. אתה בודק בכלל? אז אלירז אומר שזה שם. זה שם, מדהים. נתן, נראה לי בן אדם. סטיל פרונט, אז זה... אני שמתי שם את שלי. קרוב, נראה לי פה באבן. שם! Marked a location. זה, יש לו קבוצה. עדיין בתוך השירותים. איפה נשתו? זה עוזר לנו. מה אתה לקחת לי? בוא לתוך הבוט. זה מה שהיה לו, בוא תביא לי. איזה MK היה לו? איזה MK היה לו? אמרת ו-MK. כן, בכיס, תודה עמית. די זהות, בוא נראה אותם. זה שלי? אמא, זה שלי? איפה? שם. תביא. אובה. סבתא, אנחנו בדרך. כאילו, התחלנו כבר לצאת, יאללה. עכשיו אתם יוצאים? כן, אנחנו יוצאים כי התחלנו. טוב, כי אני רוצה שאתם תשמעו מוקדם. תודה. אוקיי, תודה סבתא, שאת דואגת. לא לפתוח את החוצות, לא סדר, לא... כן, הבאתי מעיל, הבאתי את המצלמה שלחן הביאה לי, הבאתי הכל. איזה מעיל הבאת? לקחתי מעיל. טוב, לירז יביא את הקפוצון הכחול שהוא לקח החדש, ואת המעיל שלו גם יביא. טוב, אני אדאג לזה, נדבר. אבל תדאג, לא תדבר. אני אדאג לזה. שיקח קפוצון, איזה קפוצון הוא בא איתו? הוא נסע לאמא. בדיוק העטרת קרתה לו. כן, הקפוצון עם מכונית, אוקיי. כן. אני רואה שעדיין לא יצאתם. אנחנו באמצע לצאת. בסדר. נראה מתי תדבר. אוקיי. לא נתנאל. איפה נתנאל? תביא נגד שלום. נתנאל. שמעת את סבתא, היא רוצה להגיד לך שלום. היי סבתא. היי נמי, מה שלומך? הכל בסדר. טוב. תבואו אני מחכה לכם. טוב, נשאר עם לא זה שלי. יאללה, דומה. ביי. אין לך לפעמים. קח את השוטגן. איפה השוטגן? קח את זה בשבילי. תודה. חכה, בוא נדבר. בשוטגן
שומע לי חול. תגידי אם אתה רואה אותה. שאני מוכן. תהרוג, כמה חיים. סתם ידעתי. זהו, עושים את השיטה. עושים את השיטה שלנו. הרגת, הוא בזבז כדורים שלהם. היה לי המון כדורים להם כי הם מטורפים. תהרוג אותו שיברח. תהרוג אותו שיברח. אז יאללה, אני מאוד מתעכבת. הרבה מאוד. לא, בבקשה נתי. השגתי לך את הדברים, אני אחזיר לך את אני הכדור. חייבת לבדוק, מה לעשות? כדורים כחולים, נכון? תגידי, אתה השארת את המעיל אולי בגן שעשועים? חזר עם מעיל? רז? אתה חזרת עם מעיל? הוא חזר עם מעיל? הוא חזר עם מעיל מהגן שעשועים? איפה הגן שעשועים? הנה כאן. זה רחוק. אמא, כמה הוא רחוק? אתה רוצה שנעלה לאוטו ואתה תבדוק כאילו ואני אחזיר אותך אמא, יש לו אופניים חשמליות. אתה לא תדע, אני לא יודע להסביר לך את זה. תגידי לי כתובת. לא, אתה עובר פה, נכון, במעפילים? תקל. יצאתי כבר מלחמה קודם. פה זה זה אמא שלי. וימינה, לרחוב הזה. וזה מעפילים. תפסיק לעשות לי עין הרע, אני אביא לך את השוטגן אלפיים. יואו, מה זה? כאילו עם ה... זה כלום. רוצה שאני אבוא אותו? אני מתכוון לזה שהיו לך דברים טובים. אם אני לוקח את זה, זה חוזר לך. זה גם חוזר לך. לא, אם אתה שכחת את זה שם אני בבעיה, היי! אתה לא מרוכז. אני מדברת איתך. אני מוריד לך את הכדורים, אני אקנה לך. כי אם אתה רוצה שאני אחזיר לך את הנשק, אז אני חייב... אוי, אני חייב להוריד דוגטק בשביל להחזיר לך את הנשק. עוד דוגטק להוריד. ואם זה... שמה זה... אני אוריד את השוטגן אלפיים כדי להוריד לך את הנשק. לא, קח את השוטגן. תן לי, אני אגיד לך. תוריד כמה מהכדורים. 100. זהו. עוד וואי, הוא לוקח הרבה מקום. אין לי כוח לנסוע. ועכשיו זה עוד מתעכב. יש לך תיקה. יש לי רעיון. יאללה, תוריד לי את הנשק מהתולים. לכו תגידו שלום לאחי. זה לא פה, רגע. שלי, אמא. פה, ריבונו של עולם. לא יודע. בת כולם. זה המעיל שלי, כאילו, מה ש... לא, למה הוא לובש את זה? זה מה שמעצבן אותי. כי אני יודעת.
שלי אצלי, מה? איפה המייל שלך? עזוב את הטלפון. מה אמא, הוא לא הביא אותו. אני זוכר. מה זה הוא לא הביא אותו? הוא יצא עם מי מפה. נכון או לא? כן, הוא יצא עם מי מפה. שלום. תראה, אני משיג לך את הדברים שלך בחזרה. לפחות אני אשיג לך את הקסדה, את החליפה בסטילפון. לא, אני לא... עזוב את הטלפון שלהם. למה סתם? עזוב את הטלפון. נראה לי שכחנו בגן שעשועים. טוב, תביאו לי את כל הטלפונים, זהו. אנחנו תגידו שלום. אוקיי. חי, לך לשם אולי. תהנה ואל תתאמץ, סבבה? כרגע תתרכז במה שאמא מדברת איתך. עזוב את הטלפון, לא שתביא לאמא. מה? אמא ביקשה את הטלפון. אני עשיתי. אמא ביקשה את הטלפון, זה לא חשוב. תביאו לי את הטלפונים עכשיו, אליי. אני מסיים. אמא. אמא. חנן, הבאת את המייל שלך לכאן? לאמא? אתה בטוח. אמא, זה לא נראה הגיוני, אבל מה? אם הוא לא שכח את זה, אולי זה עדיין פה, אמא. אולי הוא לא שכח. זה ילד דובה. אמרתם שלום? כן, נתתי גם נשיקה. אמא. בטוח. אלירז, אתה השארת? אלירז, אתה השארת את זה שם? אני זוכר שאני הבאתי. אמא, שמעת מה נשאר למה? ביי דידי, אמא. דידי, אתה לא בא? למה דידי לא בא? אני מחזיר לך את הדברים וזה יקרה היום. אולי אני לא יודע איך לחזור אותה אליו. תסגור את הדלת. בואו לאוטו. נתנאל, צ'יטר. קבל. תראה, בוא סתכל. נתנאל, סתכל את הצ'יטר. סתכל את הצ'יטר. טוב, באמת. Выбери высокого качества. Ой, я случайно взял. Чао дам. А ты взял? Не, я на. כנסו, מהר. Все, забирай. כן, הוא בא לי פה, נתן. Все. אתה יודע מה הוא עשה? ביאבה. לא, אני הייתי עם כפול את החיים. Все? Ты... היי, איום סערה.